עם ישראל נמצאים בתוך ענני כבוד ושואלים, היש השם בקרבנו עם מים? אבל אני שואל אתכם שאלה, אדם מרגיש, בוא אני נמצא ליד מישהו, שכל מה שהוא עושה זה בטוח הכי טוב בשבילי. אין משהו אחר, הכי טוב, הוא עושה את הדברים הכי טוב. אין אצלו טעויות. אל אמונה ואין עוול, צדיק וישר הוא. אין אצלו טעויות. אין אצלו משוא פנים. אז אני צריך להיות מודאג. אין לי רצונות מול הרצונות שלך, ריבונו של עולם. בטל רצונך מפני רצונו. אם אני הייתי מבין מה זה רצונו של בורא עולם, אם אני הייתי מבין מהי גדולתו של מי שאמר והיה עולם, אם אני הייתי מבין מה כוחו של מי שאמר והיה עולם, אף פעם לא היה לי רצון אחר. כל הבעיה מתחילה, רבותיי, זה שמה? שאנחנו לא סומכים על הקדוש ברוך הוא. כי בדבר הזה עיניכם מאמינים בשם אלוקיכם. יש לנו פתאום מחלוקת עם אבא שבשמיים. מה פתאום? למה הוא עשה ככה? ואם היה עשה ככה היה יותר טוב? ואם היה ככה היה יותר טוב? זה נקרא כפירה. רבותיי, לדעת, זה נקרא כפירה. קדושה פירושו של דבר. אין לי רצון. אתה יודע מה הרצון שלי? הרצון שלי הוא אחד, לקיים את הרצון שלך, ריבונו של עולם. כל הבעיות של בני האדם להתחזק בתורה, לא משנה מי שבתוך התורה, או מישהו מחוץ לתורה ורוצה לעלות לכיוון התורה, או מישהו בתוך התורה רוצה להתחזק יותר, כל הבעיות שלו זה מתנגש עם הרצונות שלו. כן, אבל, אתה יודע, פה אני רוצה ככה, וזה לא בדיוק מסתדר עם מה שהתורה אומרת, אז אני, אתה יודע, שומר מה שנוח. אני מסורתי. אתה יודע, מסורתי. חצי אוטומט. אתה יודע, קצת פה, קצת שם. איך שבא, לא, אתה יודע, לא, דוס, כן. מדליקים את הטלוויזיה בשבת בשינוי. הכל כזה, אתה יודע. ככה זה עובד. ונשארים הרצונות שלנו, והיו עוונותיכם מבדילים ביניכם ובין אלוהיכם. יוצרים חיץ. עושים חומת ברזל. ריבונו של עולם, סליחה, אי אפשר לכל מקום להכניס אותך. אתה קצת מפריע לי בחיים שלי. זה נקרא טומאה. טומאה פירושו של דבר אטימות. טומאה, טמטום, אטום, סתום. אני רק לעצמי. אני אוטם את עצמי ואני רואה רק את עצמי. אני לא רואה מה למעלה אפילו מילימטר. אני לא רואה מה חוץ אליי אפילו מילימטר. לא מעניין. שאני קדוש, אני יכול לראות את השני. ואהבת לרעך כמוך, אני השם. ואהבת לרעך כמוך, אני השם. אם אני מסוגל לראות את אני השם, אז אני גם רואה את החבר שלי. רבותיי, מי שרואה את הקדוש ברוך הוא, רואה את החבר שלו. תדעו לכם, מי שיש לו יראת שמיים, יש לו אהבת ישראל. מי שיש לו אהבת השם, יש לו אהבת ישראל. לא יעזור לאף אחד שום דבר, כי זה הולך ביחד. אורייתא, קודש בריחו וישראל חדו, התורה ועם ישראל והקדוש ברוך הוא זה דבר אחד. ואהבת ישראל שיכולה להיות בלב של האדם, רבותיי, זה משהו שהוא אינסופי. אהבה גדולה לכל יהודי, אפילו לא פגשתי אותו מעולם. יש לי אהבה גדולה אליו. מה לי ולא בכלל? הוא יכול להיות אינו שומר תורה ומצוות ועובר על מצוות. אין שום קשר. האהבה שלי אליך היא אהבת אמת. מוכן לתת לך את חיי. לעזור לך בכל תחום ובכל עניין. הלו, אני איתך. למה? הוא חלק אלוקא ממעל. וזה מה שבורא עולם ציווה אותי. אין שום חיץ ביני לבינו, כי אין חיץ ביני לבינו. כשיש חיץ ביני לבין הבורא, רבותיי, תדעו לכם, זה מוחלט. יש חיץ גם בינך לבין חברך. שאין חיץ בינך לבין הבורא. לא יהיה חיץ בינך לבין החבר שלך. כל החציצות שיש בינינו, זה בעיות של אנוכיות. אתה יודע מה זה אנוכיות? אגואיסטים. אגואיסט, אגואיזם קוראים לזה. אני אגואיסט, אני רואה רק את האגו שלי. מה אני צריך? מה אכפת לי ממך? אני מוכן לרמוס אותך כדי לקבל את מה שאני רוצה. וככה הרחוב שלנו נראה היום. אנשים עוקצים, היום קוראים לזה עקיצות. איך מסוגל אדם לעשות עוול לחבר שלו? לגנוב אותו. אח שלי, זה בן אדם כמוך. היית רוצה שיעשו לך את זה? למה אתה עושה את זה לאחרים? מן דסנה לך, לחברך לא תעביד. מה שאתה שונא שעושים לך, אל תעשה למישהו אחר. כמו שאתה מבין את זה בעצמך, ואתה כל כך כועס שמישהו עושה לך משהו לא תקין. למה אתה עושה את זה למישהו אחר? למה? רבותיי, אנחנו כל כך כועסים שאנחנו שומעים שמישהו עשה מעשה ככה. זה כל כך מרתיח את הדם.